שר הביטחון יואב גלנט הגיע אתמול לארצות הברית לסדרת פגישות עם בכירים בוושינגטון, גם בפנטגון וגם בבית הלבן. גלנט ידון עם עמיתיו האמריקנים בשורה של נושאים, אבל השניים העיקריים, קודם כל, המשך הספקת החימושים לצהל על רקע האפשרות של התלקחות מול חיזבאללה בצפון, ועל רקע התגברות הלחץ של גורמים פוליטיים פנימיים בארצות הברית על ממשל ביידן להפסיק את הסיוע לישראל. והנושא העיקרי השני, הפעולה המתגבשת ברפיח. בהקשר הזה מתלווה לביידן אלוף משנה אלעד גורן, ממתאם פעולות הממשלה בשטחים. זה אותו קצין שהתלווה גם לראש המלל צחי הנגבי ולשר רון דרמר בביקורם בארצות הברית. גם הם, כמו גלנט, יסבירו בביקור הזה לבכירים האמריקנים כיצד ישראל הולכת לפנות את האוכלוסייה מרפיח ולדאוג להמשך זרימת הסיוע דרך מעבר רפיח גם בזמן לחימה. אז נשאלת השאלה מה הצורך בכפילות הזו, והתשובה היא חוסר האמון בין ראש הממשלה נתניהו לשר הביטחון גלנט. גורם שמעורה בפרטי הביקור של גלנט אומר לנו אתמול שאף על פי שהביקור הזה אושר על ידי ראש הממשלה בניגוד לביקור של בני גנץ לפני כשבועיים בוושינגטון, הרי שתאום הפגישות של גלנט עם הבכירים האמריקנים היה מלווה בהרבה מאוד רגישויות. המתיחות הזאת בין שני האישים האלה מתווספת למתיחות ביניהם על רקע חוק הגיוס, ובסך הכל תחושה שבין שני הגורמים הבכירים ביותר שמנהלים את המלחמה שוררת מערכת יחסים לא הכי טובה, וזה אולי בלשון המעטה.